עכשיו צריך להתחיל לצלם, לא? מה אתה מקשיב לו? זהו, אלי מכור. יש לו אייפון, זהו, נגמר הסיפור. אלי הבחור. תגיד עוד פעם? אני אצלם את אלי, אני אגיד. אלי הבחור. אלי יש כובע ג'סטין. אלי לא רואה כלום. זה להסוואה שיהיה אחר כך משהו, איזה פשע, זה מה שימות. שיאנסו אותי ברחוב, זה מה שימות. שיאנסו אותך ברחוב? כן, לא, אני כאילו, יש כאלה שמתוודים אחר כך, אז זה הצילום שלי פשוט. הלכנו?